ב-9 באוקטובר אני אעביר הרצאת מבוא לשפת התכנות החדשה של גוגל, DART. במסגרת הרצאה זו נכיר את כללי התחביר הבסיסיים ונערוך השוואה מפורטת בין DART לבין אלטרנטיבות אחרות לכתיבת קוד ב-JavaScript. כמו כן, נציג את היתרונות שיש ל-DART בהשוואה לשפות האחרות, יתרונות שעשויים לגרום להפיכתה לאחת משפות התכנות הפופולריות ביותר בעולם. ההרצאה מיועדת בראש ובראשונה לאנשים עם רקע בתכנות. אנשים ללא רקע יוכלו בהחלט להפיק תועלת